בסוף פרק כ"ה של ספר דברים, התורה מצווה אותנו על זכירה. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. יצאתם אל הדרך. יצאתם מהמצרים. ובא עמלק. אשר קרחה בדרך, הוא קרר אותך. קרר את החום שלך, את ההתלהבות שלך. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. הוא זינב בך, הוא עיקה את הנחשלים. הנחשלים הם לא סתם חלשים. נחשלים אלו פליטי הענן. הענן פלט אותם מפני שהם חוטאים, שהרי כל המצורעים יוצאים מחוץ לענן. כל עובדי העבודה זרה הטמאים יוצאים מחוץ לענן. ובא עמלק ועיקה את החוטאים. ובה אנחנו משיבים לו על כך, לא תודה ולא ברכה, אלא אויבים שלו לנצח. לנצח אנחנו זוכרים אותו. התורה מצווה, תמחה את זכר עמלק. צריך למחות את הזכר של המחשבה שאפשר להפריד בנו. שאפשר לחשוב שיש צדיקים והם בתוך המחנה, ואלו שפחות צדיקים יהיו מחוץ למחנה. מי שמכה את הרשעים, מכה את המחנה כולו, כולל את הצדיקים. זה מה שהתורה מחנכת אותנו. וזה ההסבר שאנחנו צריכים לזכור אותו לדורות. כשאנחנו מדברים על למחות את עמלק, אין לנו עמלק קיומי. אנחנו לא יודעים מי הוא עמלק היום. המצווה הזו מתקיימת על ידי שזוכרים תמיד למחות כל זכר של רעיון שמבקש לפלג אותנו ולחלק אותנו לצדיקים יותר, לצדיקים פחות ולרשעים, לחזקים ולנחשלים. הכוח שלנו, שהמחנה שלנו בנוי מכולם יחד.